הנמל של שרג'ה. מאחורי נמצא מוזיאון לאומנות האסלאם, שזה ממש על שפת מרינה והנמל. אנחנו עדיין במוזיאון האסלאם, מקומה העליונה. רואים פה את הקופולה עם גרמי השמיים. הכל פסיפס. ענק. קוטר פה 15 מטר. יש פה סוג של ניסיון לשחזר גם מסגד לדעתי. זה כיכר סן מרקו כמובן, בכנסייה. ציור פרספקטיבה של צייר מוסלמי של ונציה ב-1486. הקטע כפי שידוע להם בזמן שלהם, הקטע החשוב זה הקטע לא ידוע. זה אותו חלק של העולם שבתקופה יש להניח עד 1600 בערך היה ידוע. וכך הם ציירו אותו. בליסטרות. לחץ רב עצמה. הגענו לרימונים, רימוני יד. חומר נפץ. דלק. ופתיל. כלי מלחמה. אלה בליסטרות. כמובן במיניאטורה. ניפוח זכוכית. למרות מה שזה נראה, זה בעצם מכשיר ליישור הגפיים. אורתופדי, מכשיר אורתופדי.
יש להם עסקים עצומים בתחום הגיאוגרפיה, וכמובן קוסמוגרפיה וקוסמולוגיה. כחול, מה שנקרא מסגד של סולטן אחמד, 1609, אבל היא בעצם, הבנייה התחילה עוד קודם. זה גם מסגד שזד, אחד הענקים באיסטנבול. דגם של הסולימניה, מסגד הענק באיסטנבול, 1570 של האדריכל סינן. זה רושם שזה ספינת קיטור או משאבה על הוצאת המים. מבנים הנדסיים, תכנון מזרקות, כפר מן המאה השישית, הם שלטו בכל הטכניקות האלה, הם פיתחו את האלגברה וגם את הטריגונומטריה. וכמובן הרפואה, לקיחת תרופות. יש פצוגה של כלים אסטרונומיים. זה סוד החוכמה. זה סוד החוכמה.